נציבי יום, לעילוי נשמת מונה בן שרה, תהא נפשו צרורה בצרור החיים בתוך שאר נשמות ישראל. שרה, בת אנגואץ, תזכה לזרע בר קיימא, יראה השם בריאים ושלמים לעבודתו יתברך, מהרה אמן. אנחנו ממשיכים חלק ב', הכנות לגלות מצרים. אתמול למדנו את ההכנות שעשה יעקב להקל על בניו בגלות. עכשיו נלמד את ההכנות של יוסף לקראת הגלות. עצם עלייתו למלכות. יוסף ראה במלכות שניתנה לו הכנה גדולה לגלות מצרים. הוא הבין שזה לא בכדי, לא ניתן לו רק בגלל שהוא ראוי וכו' וכו'. אלא כל המהלך הזה שיהיה הכנה לגלות מצרים כשיבואו בני ישראל. והוא יפרנס את מצרים ברעב, ואז הם יזכרו אותו לטובה ואת הטובות שעשה עמהם, ועל ידי זה יוכלו להיטיב לישראל ולא בנקל יוכלו להרע להם. וכך היה. בהתחלה לא שעבדו בישראל. מתוך 210 השעבוד הקשה היה ב-86 שנה האחרונות. אז כל זמן שהוא היה והאחים היו, לא נשתעבדו בהם. ויש בזה דבר נפלא. כשהתוודע יוסף אל אחיו, אז הוא אמר להם, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. ושוב אמר, אל תעצבו ואל יחר בעיניכם כי מכרתם אותי הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. ואחר כך הוא אמר, ועתה לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוהים. וישימני לאב לפרעה ולאדון לכל ביתו ומושל בכל ארץ מצרים. יש פירושים דבילים שהביא חני השטוח בעניין זה, ממש אגדות של דופי אומר כמו מנשה, נעמוד עליהם בהזדמנות קרובה. ולעניין היותו להם למחיה שייך אשר מכרתם, אם כי שלחו אלוקים למחיה. זאת אומרת, השם שלח אותו בעצם למחיה, אבל אשר מכרתם, אתם מכרתם אותי, ובסוף זה יהיה למחיה. אבל לעניין היותו אב לפרעה ומושל, הוא לא אמר, בזה נאמר, לא אתם שלחתם אותי. לא הוזכרה המחירה שמכרו אותו בעניין הזה, שהוא נהיה בזה אב לפרעה ומושל בכל מצרים. לא. מה הטעם? עניין מלכותו במצרים היה מתנה מהשם יתברך. התערותא דלעילא. וזו הייתה הכנה גדולה להקל את הגלות מעל ישראל. כל המטרה שהוא יהיה מלך בשביל שהוא יקל את הגלות מעל ישראל. אבל היה זה בשעת הסתר פנים, שעה של גלות. ובשעת הסתר פנים לא נותנים מתנות בהתערותא דלעילא, אלא אם כן קדמה לזה התערותא דלתתא, אם הייתה התעוררות מלמטה. דהיינו הזכויות מצד האדם. ולזה היה צריך קודם שיעמוד יוסף בניסיונות קשים, שימכרו אותו לעבד, ודווקא האחים שלו, כדי להגדיל את הצער, וימכרו אותו למקום הגרוע ביותר בתבל, מצרים, ששם אין עבד יכול לברוח, ושם משעבדים עבדים בפרך. וכאשר הגדיל אותו ריבו, כשראה בהצלחתו פוטיפר, שוב קפץ עליו ניסיון נורא של אשת אדוניו במשך שנה, שהיא מנסה לפתותו.
ואחר כך עוד צרה, בית הסוהר, ובכולם הוא עמד ולא הרהר אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא כלל. לא על מה ולמה ולא כלום. זה ניסיונות אדירים, זה נקרא התעוררות מלמטה. על התעוררות כזאת שאדם מסוגל לעמוד בה, מגיע לו מלכות. ואז מקבלים מתנה. אפילו לאחר שעמד בניסיון אשת אדוניו, עדיין לא קרב אותו הקדוש ברוך הוא אליו עבור זה. אדרבה, זרק אותו באכזריות לבית הסוהר, בלי תקווה לצאת משם. בעצם היו צריכים להרוג אותו. אבל השופטים שם, יש אומרים שבשביל זה הכהנים, הוא אמר להם שחמישית החומש יישאר רק אדמת הכהנים. אז זה היה שהוא הכיר להם טובה על מה שהם דנו אותו, אתה מבין, 10 שנים ולא, כי הם הבינו שהיה פה בלגן מצד זלייכה. אז בכל אופן, השם זרק אותו כביכול באכזריות לבית הסוהר, בלי תקווה לצאת משם. ושמו היה מבוזה בכל מצרים, כל העיתונות רעשה, אתה מבין, מה היה. עד כי השם יתברך היה צריך להחטיא את שר המשקים ואת שר האופים נגד פרעה, למען ידברו בהם וישכחו את יוסף. מרוב שדיברו על יוסף, כל מצרים מדברים מיליונים, מדברים על המעשה הזה, הנבזה הזה, פצפפפפ. בשביל להשתיק את זה, השם עשה פרשה חדשה בעולם, שיחטאו שר המשקים ושר האופים. ואז בחדשות, אתם יודעים, חדשות, דוחות חדשות. וככה ישכחו מיוסף מהפרשה שהעלילו עליו. גם את זה הוא קיבל באהבה. על הביזיונות האלה שהוא צדיק יסוד העולם. הוא מידת היסוד. ולך תסביר למצרים עכשיו. בחדשות אמרו, נגמר, תאמין, אם אמרו בחדשות, אז אמרו בחדשות. גם את זה הוא קיבל באהבה. במעשים נוראים כאלה, הוא זכה למתנה של המלכות. וזאת הייתה עבודת ההתערותא דלתתא שלו. נמצא שמלכות יוסף, המלכות שלו הייתה הכנה גדולה מאוד לכל גלות מצרים. והיא לא הייתה יכולה לצאת לפועל אם לא היה קודם עבד. ולא יכולה לצאת לפועל אם לא מכרו אותו אחיו. על כן, לעניין המלכות, הוא לא מזכיר שהם מכרו. למה? כי המכירה עצמה הייתה סיבה מאת השם, לתכלית הנרצית הזאת, שהוא יהיה מלך, ושאבא שלו יבוא בכבוד במקום שלשלות ברזל, שהוא יפרנס אותם, ושיקל מעליהם את הגלות, ושלא יסבלו. כל זה היה להיטיב לעם ישראל, ולא כמו השטויות של חני השטוח. דבר שני, בהנהגת המלכות, הוא קיבץ את כל ההון לפרעה, והכניע את כל מצרים לעבדים. למה הוא עשה את כל זה? בשביל לקיים את הצוואה שציווה הקדוש ברוך הוא אברהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. ככה השם הבטיח. מה זה רכוש גדול? כל הכסף של כל העולם הצטבר למצרים. חלק חומש היה לפרעה, ו4 ידות נשאר להם, וכל שאר הכסף שבא מהעולם היה שייך פרטי ליוסף. וואי. ב3 מצאו. שליש. אחד קורח. איך קורח מצא את זה? מאיפה הוא מצא? מה? הוא היה שר האוצר של פרעה.
כן, לא יודעים. דבר שני, שליש לקח אנטונינוס, ושליש ממתין לצדיקים. עוד מעט. יקבלו את השליש של כל הכסף של העולם שהיה. אז הוא הכין את זה, זה הייתה הכנה שנייה לגלות. הכנה שלישית, זה נוגע גם להיום, הוא העביר את כל מצרים מעיר לעיר. כמו היום בעזה, מעבירים אותם מצפון הרצועה לדרום הרצועה, אחר כך שמאלה, אחר כך קדימה, אחר כך בעיטה למצרים, וככה זה עובד. אז ההכנה כבר עשה יוסף. העביר את כל מצרים מעיר לעיר. למה הוא עשה את זה? למען הסיר חרפה מאחיו, שלא יקראו להם גולים. שמעתם? זה סיבה מספקת בשביל להגלות ערים שלמות ולהוריד אותם נקבה. מוריד אותם, שלא יהיה חרפה. הם עוד לא פגעו בבני ישראל, עוד לא שעבדו בהם, לא כלום. זה לא חמאס שאתה נותן להם על מה שהם אויבים נאצים, לא. להסיר חרפה מהאחים שלו, מהמשפחה שבאו והם גולים. ואיך מתייחסים לגולים? שלא יהיה כזה דבר, הוא עשה זה. ומי אפשר לו? פרעה. כל אשר יאמר לכם יוסף, עשו. אז זה מה שהוא עשה. בעל רושם מהעברם הנקבה הזאת, זה השאיר רושם נורא. כל אנשי מצרים ומשפחותיהם נעשו גרים במקומות חדשים. והוא לא העביר עיר שלמה יחד למקום אחר, כל התל אביבים לסדרות. לא. אלא ערב אותם ופיזר אותם. וכל זה להקל על אחיו את הביזיון של הגלות. אז כולם גולים. במצרים כולם גולים. אי אפשר ללעוג ליהודים, כמו שאומרים. זה כבר סיבה מוצדקת. אתם שומעים? עוד הכנה הוא עשה. אמר למצרים למול, כולם לעשות ברית מילה. וזה דבר משונה. תאר לך עכשיו בעזה היו אומרים שכולם צריכים לעבור ברית מילה. מה זה? כל העולם היה יוצא, ולא רק זה, כל השמאל היה יוצא היום. איזה פצל. דבר משונה. למה הוא הכריח אותם? על ידי הרעב למול. מה זה מועיל לרעב? מה, נהיה מזה אוכל? מה הוא עושה? בילקוט אומר, משונה הדבר היה אצלם, והם רצו ישר לפרעה, רצו ישר. ואמרו לו אפילו, מה הוא אומר להם? אפילו אומר לכם, חתכו מבשרכם, והאכילו לנעמיות, תשמעו לו. שמעתם? לא רק לחתוך בברית. גם אם הוא אומר מהבשר, כל יום תורידו אצבע, תורידו את האף, תורידו את האוזן, תנו לנעמיות, בנות יענה שיאכלו, תשמעו מה שהוא אומר. שמעתם? מה שהוא אומר לכם. מה העניין של המילה? למה הוא בחר את העניין הזה? המהר"ל מפראג מסביר בזה דבר עמוק מאוד. אי אפשר ליהנות מזכות הצדיק, אלא אם כן יש למקבל ממנו קצת דמיון אל המידות של הצדיק. אתה רוצה ליהנות מצדיק? משהו צריך להיות לך ממידותיו, ואפילו בחיצוניות. אז אתה יכול ליהנות ממנו. וכיוון שהמידה שלו צדיק יסוד עולם, שלמות ברית מילה הייתה לו, וכידוע זה מידת היסוד, והוא היה שלם בזה כיוון שהוא עמד בניסיון של אשת פוטיפר.
על כן לא יכלו ליהנות מצדקותיו, אלא אם כן ימולו, גם אם זה לא לשמה. בלי זה לא. למה? הוא עצר את התבואה, והתבואה אצלו לא נרכבה. כל מה שהוא עצר לא נרכב. כל מה שהם עצרו במחסנים נרכב. לא נשלם כלום. אז הם באו, תביא לנו לאכול. אמר להם, בשביל לאכול אתם חייבים למול. אם אתם רוצים ליהנות ממני, מהזכויות שלי, מהצדקות שלי, מהכל, אתם צריכים שיהיה לכם איזה משהו ששייך אליי, שאני, מהמידה שלי. אז אם אתם תעשו ככה, יהיה לכם אוכל. לא תעשו ככה, תמותו ברעב. זאת אומרת, צריך להתחבר לצדיק באחת ממידותיו לפחות, כדי שהאדם יוכל ליהנות. ואם אין לו, אז אומרים לו, תעשה כך וכך ותעשה כך וכך, ואז בעזרת השם אפשר. מאיפה הוא למד את זה יוסף? ואיך הוא החליט ככה פתאום? הוא למד את זה כשהוא ראה שכל מה שהם עצרו בעצמם, על פי עצתו נרכב. הוא יעץ להם לשמור מהתבואה. אבל העצה הזאת לא עבדה. מה, הצדיק נותן עצה, לא עובד. כן, למה לא עובד? כי אין להם שום שייכות אליו. העצה טובה מתי שאתה גם שייך במשהו לצדיק, מתדמה לו, אפילו חיצונית, פעולה מעשית, אבל אפילו חיצונית, שתהיה לא לשמה. העיקר בשביל אז הוא הבין שהנה הוא נתן עצה. מה שהוא עשה בעצמו עבד אצלו. מה שהוא נתן להם עצה לא עבד אצלם. למה אצלם לא עבד? זה אותו עצה, מה שאני עשיתי, תעשו גם אתם. לא עובד. אז הוא הבין שזה צריך להיות גם משהו מיוסף, אחרת זה לא עובד. ועוד טעם, אומר המכתב מאליהו, ראיתי באחרונים טעם נפלא. הערלים היו מבזים את הנימולים. כמו שעמלק היה זורק את המילות כלפי מעלה, דווקא, לבזות את המילה של היהודים. לכן מנסים לבטל מילה בחוץ לארץ, ולכן גם שמאלנים לא מלאים חלק, וכן על השם ירחם. והוא היה חושש שיבזו מצרים את בני ישראל הנימולים, כמו גולים בנימולים, ועוד יותר חשש, שמה יגזרו לבטל את המילה כמו שיש באירופה. וזאת הייתה המצווה היחידה שהיו מצווים מאברהם אבינו, ועושים בתור בני ישראל. אז להקדים תרופה למכה כמו שאומרים, הוא ציווה שכולם ימולו. עכשיו אתה לא יכול לבטל את המילה, ואתה לא יכול לצחוק, ואתה לא יכול ללעוב. ועל כן הכריח אותם למול את עצמם, שלא תהיה המילה בזויה אצלם. גלות מצרים הייתה שונה מכמה גלויות אחרות. היא הייתה גלות נורא. עשיו הוא השר שלו הוא השטן. זה אומר שזה התוכן של עשיו, אדום, אמריקה, אירופה, זה התוכן שלהם. התוכן שלהם זה השטן. לכן הם עובדים ללוציפר והכל, ובונים חופשיים והכל. התוכן של מצרים זה היה מרכבה הטמאה בכללותה. כמו שבקדושה יש בחינת כבודו יתברך, ויש בחינה של נושאי הכבוד, שאלה הצדיקים שנושאים את הכבוד של השם ומכבדים אותו, כי מכבדה יכבד. כמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, האבות הן המרכבה, הם נושאים כביכול כבוד שמיים.
להבדיל גם בטומאה, השטן שהוא שרו של עשיו, שהוא עצם הרע, כמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, הקדוש ברוך הוא קראו רע. אם השם קורא למישהו רע, זה 100% רע. ומצרים הם היו הנושאים של הרע הזה. כמו שהצדיקים נושאים במרכבה הקדושה את כבוד השם, ככה אלה היו נושאים את הרע הגמור ביותר. וזה מה שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, שמצרים היא המרכבה הטמאה, מרכבת הסטרה אחרה, שהיא הצד האחר, היא הרשות השנייה, כמו בטלוויזיה. והרמז, מרכבת המשנה אשר לא. מרכבת המשנה, המרכבה השנייה, מרכבת המשנה אשר לא. המצרים התגאו מאוד בחוכמתם, בבנייניהם. עד היום לא יכולים לעשות את הפירמידות כמוהם. הסינים ניסו לעשות את זה, לא הצליחו. ובחרטומיהם, ובכשפיהם. היו מתגאים, והיו חצופים ביותר, ומבזים כל אומה ולשון בלבבם. היום מה הם? אפס אפסים, מי זוכר אותם בכלל? איזה מדענים יש להם, איזה פרסי נובל, איזה... שום דבר, גורניש. מדינה ענייה. וזה היה עיקר קושי הגלות. שאתה נמצא אצל אנשים שמתגאים עליך, משפילים אותך, מסתכלים עליך מגבוה, אומרים מי אתה? אתה לא שווה כלום. זה קשה מאוד. זה לא רק שאתה לא בארצך, לא במולדתך, אלא גם מבזים אותך. כל אחד מסתכל עליך תמיד מלמעלה. ואחרי כל ההכנות שלמדנו אתמול והיום, מה שעשה יעקב להקל את הגלות, ומה שעשה יוסף להקל את הגלות, עם כל זה תאר לך כמה זה המרכבה הטמאה. ירדו ישראל במצרים לממתת שערי טומאה. עוד רגע היו נשארים, לא הייתה תקנה לעולם. לכן השם הוציא אותנו במהירות. למה פעלו מצרים כל כך עליהם? כי סבל גלות תחת יד של גאווה זה משפיל וגורם ביטול בלבבות. וזה פועל שמות נוראות. תראו, השמאל הגאה, השרוע, מבזה את הימין. לא שאכפת לי כל כך, אבל אני מראה לכם דוגמה ממה שקורה היום בתשקורת. אנחנו הטובים, אנחנו ההייטק, אנחנו הכסף, אנחנו הצבא, אנחנו השופטים, אנחנו המשטרה, אנחנו. בלעדינו אתם לא שווים כלום. ולכן קוראים לספרדים, לימין, ישראל השנייה. הם ישראל הראשונה, והשאר זה השנייה, שלישית, רביעית וכו'. ולכן הימין לא יכול להרים ראש. מרוב הביזיונות שהוא פוחד, שיעשו לו לינצ'ים בתשקורת, אז לכן רואים שהביזיונות גורמים לאנשים להתכופף. לא להביע את דעתם, לא לזה וזה וזה. ובסוף משתנים, כאילו אם אתה רוצה להתקדם במדינה הזאת, אתה צריך להיות צייתן, להגיד yes, yes, yes man, על כל דבר מה שאומרים נכון, כן, כן. ולכן אנחנו מצווים הרבה מצוות להזכיר יציאת מצרים. זאת הייתה יציאה, זכור את היום הזה אשר יצאתם מצרים. לדעת מה ערך היציאה מהחושך הזה, מהחושך לצאת ממצרים. הרי אמרו חכמים מצרים זה מם, פתוחה בהתחלה במם מצרים, והמם סתומה בסוף. להיכנס למצרים אפשר, לצאת אי אפשר. כשפים והכל אי אפשר. לכן הטעמים האלה הפחידו את יעקב אבינו מהגלות שם. ולכן עשה הכנות רבות לשם שמירה של ניצוץ הקדושה בתוך הגלות הקשה הזאת. לכן אמרנו בתירוץ של השפת אמת שהוא לא רצה להראות אהבה גשמית ליוסף למרות שהוא אהב אותו בישראל, כי במצרים הוא לא רצה להתחבר לשום
הנאה או תאווה גשמית שלא יימשך ויגרר אחרי טומאת מצרים. להתרחק לגמרי מכל גשמיות, אפילו מאהבת בנו. ועכשיו נתבונן, אומר המכתב מאליהו לפני 80 שנה לפחות, כמה ערכים משונים ומסולפים שוררים ברחובותינו. כמה משפילים ומבטלים את בעלי הערכים, את ההשקפות האמיתיות. הם מבטלים, אומרים אין ערכים, אין מוסר, אין כלום, אין אבא, אין אמא, אין זה, אין הורים, מבטלים את הכל, את כל ההשקפות האמיתיות. ועד כמה משתדלים להשפיע עלינו, של להיות מי שנאמר עליו כרת, זה אין. עושים מצעדים והכל. לא יאומן כי יסופר, איזה ביזיונות, איזה ביזיונות. וכל אחד יביט בעצמו ויראה כמה השפעות הוא כבר ספג מהם. כמה השפעות ספג מהם. הם הצליחו לגרום שילדים בזו להורים שלהם. אבא שלך פרימיטיבי, הוא בא מפה, הוא בא משם, הוא בא מפה, הוא בא משם. זה בחינה של גלות מצרים. מצרים לשון מצר, צרות, לעצר. בדור עקבתא דמשיחא, דורנו, דור של חוצפה יסגה. דור שיש בו מן נשמות ערב רב, גרים מצריים. גם מתן תורה, שאין פקפוק. אחרי מתן תורה אין ספק. זה לא הועיל גם לערב רב. והם עשו עגל. לא הועיל. אתם מבינים כמה זה המצרים, אפילו שהם היו, כביכול באו להתחבר לעם ישראל רק בגלל הטוב, כן? לא השתנו בתוכיותם. ועדיין נשאר בהם הרושם הקודם. ואנחנו נמצאים בדור של השפעתם. יש בינינו ערב רב מהמצריים האלה. כן. איך יכול להיות שאנשים מניפים דגל של חמאס? ובאוניברסיטאות. וגם אחרי שהנאצים האלה הראו את כוחם, מה הם מסוגלים ומה הם רוצים לעשות לכולם, לא רק מה שהם עשו. איך אתה יכול? בעוד אתה אומר שאפשר לחיות איתם, לתת להם לשלוט בעזה וכו'. לא יאומן כי יסופר. צריך לאשפז את האנשים האלה. הם צריכים אשפוז. ועכשיו נשאלת השאלה, בדור הזה שאנחנו רואים את ההשפעה, מה ההכנות שאנחנו עושים להתחזק ולהתאמץ, לצאת מהניסיון הנורא הזה, כמו שאומרים, שלמים. יעקב עשה הכנות, יוסף עשה הכנות, ואחרי כל ההכנות הגיעו למ"ט. אז כמה אנחנו צריכים לעשות הכנות? אבל עשינו ברוך השם. זרקנו את הזמרים הפסולים, שהכניסו מוזיקה פסולה, מגויים, מאומות העולם בהופעות שלהם. מאכלים אסורים. זרקנו. כוונות. על כל מצווה ומצווה. הכל נעשה בדקדוק. דקדוק הלכה. מתבדלים מכל ההנהגות שנכנסו לתוך הציבור החרדי. תיאטרון חרדי, סרטים חרדים. הכל חרדי, פורץ חרדי. רדיו חרדי, שירים חרדים, הכל חרדי. הכל מאומות העולם. הכל מאומות העולם. והכל מערב רב מצרי. ואנחנו צריכים להתגבש כמה שיותר, כל אחד יחזיק בידו של חברו, לתמוך ולעודד, ולצאת מתוך ההשפעה הזאת של התלוצצות והשקפות רחוב.
ואז נוכל שוב פעם לזכות בגאולה השלמה, האחרונה, ובבניין שלישי שיעמוד לתמיד, במהרה בימינו, אמן. ועל זה נודה. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם. שיהיה לכם יום טוב, בריאות והצלחה. הריני מחבר